לפני ימים אחדים נקלעתי לאחד הקיבוצים, ואחד מאנשי הדור הצעיר בקיבוץ נשא את דבריו. אז ככה, בהקשר לדבריה של סמדר שסתרה בדבריה את יקותיאל ואת יוכבד, רציתי לסכם. לא נוכל להתעלם מהתערבות שתי קבוצות אינדיבידואליות מתוך החברה שהתגבשה, למרות הפעילות החברתית הקונבנציונלית בתהליך של היווצרות מנוגדת לכל סדר כרונולוגי, ובפרספקטיבה שמצילה טלויאלי על השכבות המנוגדות לקונפקציה החברתית, הזאת שהתעלמה מבעיות הומוגניות סוציאליות רטרואקטיביות, לעומת האינפלציה הזדונית שמחבירה מול הקונפליקט הלאומי ההרסני, שגם בעיות קולוניאריות ספציפיות כלכליות מתגמדות בכוחן הווקלי והוויזואלי המציית לסכמה הדמוגרפית שנזונה מנתוני נגטים קלאסיים בספרויות אינטלקטואליות שרמת האינטליגנציה שבהן קורא דרור למאוויים כמוסים שנדחקו בקומבינציה לוקלית היפוכונדרית של כלי הקומוניקציה המבטלם מרחק גיאוגרפי בהשוואה לתלות הביולוגית של פעולת האירוזיה החברתית שסובב עצבי פצירה בדיאלוג פתטי של לימוד, בעל הסלמה וכלרופיל, שנותנים תוצאתם על החריזמה האנלטית בנוף הפסטורלי בעל השלווה הסטואית, שכלי התקשורת דוחים את כישוריו, ואת האינפורמציה הגרנדיוזית בעל את האפק האקזוטי, פלוזיקתו הפיסיקלית הבלתי ניתנת לערעור של המימד הגולמי האסטרונומי הזה. לכן אני חושב שעל הקיבוץ לאשר את השימוש בגלולה.